מבטיחה הרבה הבטחות, תקציב חברתי וכולי, אבל בינתיים יש לא מעט קשיים שקורים כאן ומשפיעים על האוכלוסיות הכי חלשות. הדר גילת, כתבתנו לענייני רווחה, שלום. שלום, בוקר טוב. ואת מביאה הבוקר הזה את סיפור הדיור הציבורי ומשפחות, 1,090 משפחות ליתר דיוק, שקיבלו דרישה ממשרד השיכון לפנות את הבתים שלהם. צווי פינוי, נכון. זה 1,090 משפחות שמשרד הבינוי והשיכון מגדיר כמשפחות פולשות, שהן לא אמורות לגור בנכס. נורא קשה לי עם המושג הזה, פלישה, אני חייבת להגיד, אבל ככה הן מוגדרות כמשפחות פולשות, ומבקש מהן לעזוב את הבתים שלהם. חלק מהן זה משפחות שחיות שם כל החיים, הורים לילדים שעוד חיו בדירה הזאת כשהם היו ילדים בעצמם. רובם משפחות קשות יום שלא יודעות לאן הם ילכו. מתארות לנו הבוקר בכתבה שפרסמנו, הורים לילדים שאומרים שהם יגיעו לרחוב כתוצאה מההחלטה הזו, וזו החלטה דרמטית, ועדת הכלכלה מתכנסת ברגעים האלה ממש לדון בנושא הזה, ואני מקווה שהם יבואו עם בשורה. מה שנקרא, למה הם נזכרו עכשיו במשרד השיכון? מה גרם לזה עכשיו אחרי כל השנים האלה? מערך הדיור הציבורי הוא מערך שהוזנח ויובש על ידי ממשלת ישראל במשך שנים. אנחנו רואים איך לאורך השנים האחרונות נבנו פחות ופחות דירות שמיועדות לדיור הציבורי לצד עלייה בביקוש. הקריטריונים לדיור ציבורי הם קריטריונים מאוד מיושנים שכבר שנים לא שונו. אגב, המשרד החדש, השר החדש, מכיר במצב הזה והם אומרים שהם ישנו אותם. אבל כרגע יש משפחות שמבינות שבעוד חודש ימים לא תהיה להם קורת גג. וזו מציאות מאוד מפחידה לחיות בה. מציאות הזויה, ואנחנו שומעים, ראינו עכשיו את השר אלקין מדבר על זה, עוד מעט גם ננסה להבין מה הוא אומר, ואם יש לו גם הבטחה להציע. אבל עכשיו מצטרף אלינו אלידור צוברי, שמשפחתו מיועדת לפינוי. שלום אלידור. שלום, בוקר טוב. גם אתה קיבלת צו פינוי, נכון? כן, זה כבר פעם חמישית. שאנחנו מתמודדים באותו צוות. תספר לנו קצת על הרקע. בעצם אתה והמשפחה שלך מתגוררים איפה? בגן יבנה. כמה זמן אתם נמצאים שם? 5 שנים בדירה הזו. 5 שנים. וגם אתם, כמו שהדר אומרת, מוגדרים בעצם כפולשים במרכאות, או שהגעתם לשם באישור? לא, זה לא באישור, לא מדויק, אבל מה שמנכ״ל משרד השיכון השמיט בדבריו בוועדה לפני כמה דקות, זה שיש הגדרה נוספת גם של מי שסעד, קוראים לזה מה שנקרא אפוטרופוס, שלזה לא הייתה התייחסות. הקשר שלנו עם הדייר החוזי הקודם, הוא היה כעין משפחה קצת יותר מזה. מדובר באדם שעבר תאונה עם קולנועית, היה חולה במיאגס, סרטן מיאגס. אנחנו סעדנו אותו יחד עם אחיו שגר בסמוך אליו, עד היום אנחנו סועדים את אחיו, שגם הוא לא אדם בריא כל כך. וככה נכנסנו, כמו שאומרים, לחיי המשפחה הזו, לקשר הזה. כמה ילדים יש לך? 8 ילדים. 8 ילדים בכמה חדרים? 2 חדרים. לא יהיה לכם לאן ללכת, אני מניחה. לא. תגיד לי, אלידור, זאת שאלה שהיא קצת קשה, אבל חייבים לשאול אותה. הרי אתם מתגוררים שם, כמו שאתה אומר, שלא באישור. הייתם אמורים להתכונן לאופציה הזאת, לא? לא מדויק. היה לנו הסדרה. אנחנו כבר בתקופת המנכ״ל חגי רזניק, היינו בשיח עם משרד השיכון, קיבלנו אישור, דחייה של הפינוי לצורך הסדרה. היינו במסע ומתן, המטרה הייתה להוציא תעודת זכאות, כפי שהמנכ״ל הציע, ואחר כך לעבור לדיור ציבורי בבניין, על מנת לפנות את הדיור הזה לנכי גפיים, כפי שאמרו, גם אמרו לנו שרוצים למכור את הנכס, היו כמה, כל פעם אמרו לנו משהו אחר, אבל גם בהסדרה הזו הפריעו לנו, מכיוון שיש הרבה בירוקרטיה, וכמה פעמים דחו את הקבלה של תעודת הזכאות, כל פעם בטענות של ניירת שנעלמה, שחסרה וכדומה. אתה אומר לא יהיה לכם לאן ללכת. בעצם אתם 2, 8 ילדים, 10 אנשים, אם באמת תדרשו מכם לממש את הצו, תגורו ברחוב, תגורו באוהל, איזה ברירה יש לכם? לא יודע, אין לי תשובה. מה אומרים לילדים? במקרה שלנו הילדים לא כל כך מעורבים, אנחנו במכוון בשביל שלא תהיה פגיעה נפשית, לא עירבנו את הילדים בזה. מצאנו את כל הדרכים לנתק אותם מהשיח הזה.
כמה אתה חרד עכשיו? כמה אתם חרדים? לא יודע להגיד לך, יש לנו גם אמונה שהכל יהיה בסדר בעזרת השם, אבל כמובן שצריך להיות עם יד על הדופק אותו. אלידור, תודה רבה על הדברים האלה. תודה. צריך להגיד, אדר, כששמעים את הסיפור הזה, את יודעת, אמרת שאת לא אוהבת את המילה פולשים, ואנחנו כמובן חושבים שהמשפחות האלה צריכים לספק איזה שהם פתרונות, אבל יש כאן בעיה מהותית. אני מניחה שיש כאלה שקצת מגיע להם יותר, קצת כאלה מגיע להם פחות. מה אומרים במשרד השיכון? במשרד השיכון באים ואומרים שברגע שהדירות האלה תפוסות, אנשים שממתינים בתור, ואנחנו יודעים לבוא ולהגיד היום שיש עשרות אלפי אנשים שממתינים בתור, לא מקבלים את הדירות שלהם, הדירות שלהם מתעכבות, כי הן בעצם נתפסות על ידי אנשים שהם לא זכאים. בדיוק. אבל כאן נשאלת השאלה, אלכס, האם אפשר להתייחס למשפחה כמו המשפחה של אלידור כמשפחה של לא זכאים? זה שמונה ילדים שעלולים להגיע לרחוב. בכתבה שפרסמנו הבוקר ראיינו אדם בשם יניב, אב לשלושה ילדים, שבא ואומר, אפילו לאוהל אין לי מספיק כסף לקנות כן. אוהל, על מנת שהילדים שלי יוכלו להגיע okay. למצב שהם חיים ברחוב באוהל, לאן מדינת ישראל שולחת אותם, וזה צריך משרד השיכון. כן, גם השאלה איפה האחריות האישית כאן, אבל אני מניחה שזה דיון קצת יותר גדול, תודה רבה אדר על הדברים האלה.